בוקר טוב, בוקר טוב. אנו מתקדמים לנושא אולי המרכזי, אולי אחד הדברים החשובים של קורס פלדה, שזה לחיצה. כי אנחנו רוצים היום ללמוד, לדבר על תופעת קריסה בעמודים. זה יכול להיות גם, כן, בתוך מזבח. יש לנו כל מוט שהוא לחוץ, יש לו חשש לקריסה. ופרופילי פלדה בדרך כלל הם די דקים וארוכים. אז יכול להיות לנו סכנה של קריסה. זה מה שאנחנו רוצים היום לדבר עליו. טוב, בואו נסתכל על בקצרה על כמה מושגים. כל אלמנט שמותח בלחיצה, יש סיכוי שהוא יקרוס לפני שנגיע לכשל במאמצים. דוגמה הכי טובה לדעתי, זה לקחת את הסרגל המתכת שיש לנו, ללחוץ עליו. הוא יקבל בטן בקלות. אבל הוא לא יישבר, כל עוד אני לא לוחץ אותו עד הסוף, כן? אבל הוא מקבל בטן בקלות. זה נקרא קריסה. כמו שלמדנו בהוזק, לפי תיאוריות של אוילר, זה, זה הנושא שלנו היום. אבל אם עכשיו תתקחו את הסרגל, אולי נעשה פה איזה סקיצה, מה אני מתכוון. אם זה הסרגל שלנו, פה אני תופס עם אצבע, פה אני תופס עם אצבע ואני לוחץ כאן. אז הוא מקבל בקלות בטן בצורה כזאת. שוב, זה יכול לקרות גם לצד השני, זה לא כל כך משנה לנו. זה קורה בקלות. אבל אם אני עכשיו משנה קצת את המצב ותופס אותו, לא מהקצוות, אלא אני תופס אותו פה. שם פה אצבע, תופס אותו מכאן, ושם פה אצבע, תופס אותו מכאן, אני כבר לא אצליח ללחוץ אותו כך שהוא יקבל פה בטן, אני לא אצליח. אז ככל שהאלמנט יותר קצר, פחות סכנה לקריסה. איזה עוד דברים שאתם מכירים כבר? מה אתם יכולים להגיד על הקריסה? איך עוד אפשר למנוע את תופעת הקריסה? לחזק את החתך, לא? לשנות חתך כמובן, אבל זה בדרך כלל, זה נשאיר לסוף. אם החתך יהיה רחב, הוא לא ייכנס, לא? בדיוק, לא שינוי חתך תפקודו. זה דבר אחרון בדרך כלל ברשימה, אבל תסתכלו, שים אותו אם הייתי, בציר החזק שלו? אוקיי, אוקיי, בדרך כלל כן, אם יש לנו עמוד או אלמנט לחוץ, והסכמה הסטטית זהה בין שתי הכיוונים, אז הוא יקרוס סביב ציר החלש. אז הבאתם פה באמת רעיון, שאם יש לי עכשיו פרופיל מאוד מאוד טוב סביב ציר החזק שלו, הוא בעיקרון, אני מצפה שהוא יקרוס סביב ציר החלש, כן? הוא יקבל בטן כזאת אם אנחנו נפעיל פה לחיצה. אז מה אתם ממליצים? בואו נחזק אותו, בואו נעזור לו. איפה? זאת השאלה. אם אני שם לו סמך, אם אני שם לו תמיכה מפה, כאילו זה ריאקציה, כן? הוספנו לו עוד סמך באמצע העמוד, הוא עדיין יקרוס הצידה. אז מה יכול להיות רעיון? אם ניתן לו תמיכה מהצד. אבל אם עשינו את זה, קיבלנו פה שתי מצבים. סביב ציר החזק, סביב ציר החזק, יש לנו רק סמך בקצוות. אבל אם נסתכל סביב ציר החלש, שלושה סמכים, כן? בדיוק, בדיוק ככה. אז זה בעצם, זה באמת יכול להיות אחלה פתרון, שעכשיו הכחול בעצם מוסיף לי פה עוד סמך אופקי. ועכשיו
בעצם טיפלנו בבעיה. עכשיו אם ננסה לגרום לו לקרוס, איך זה יקרה? זה כבר לא יהיה בטן רגיל, אלא הוא יהיה בצורה כזאת. אז זה גם כן, זה אחלה פתרון, איך אפשר להציל את המצב. מצוין. עוד דבר, זה הסמך עצמו. במקום שנשים פה סמך, אולי נרתום אותו. שוב, צריך לוודא שיש ריתום אמיתי. מה זה עושה לנו? זה אומר שבהכרח הוא שומר פה על שיפוע, ואז כן, יהיה פה איזה בטן, אבל זה יהיה הרבה פחות מסוכן מאשר סמך. זה אפשרות אחת. אם יש לי דרך לשים פה בקצה גם עוד סלייד כזה, שהוא יגרום לנו להיות ממש ישר גם בתחילתו, אז זה עוד יותר משפר את המצב. אז יש לנו כן כמה דרכים לעזור לנו אוקיי, נגד תופעת בעצם הקריסה. אתה בעצם מקטין את הבטן, אז ככה זה לא יהיה קריסה? כאילו, יהיה אתה יותר מוסיף פה קשה, איתור? יהיה יותר קשה לגרום לו להגיע לקריסה, כן? המערכת תמיד מחפשת את המצב האנרגטי הכי נמוך, מה הכי קל. תיאורטית, כן? אם נעשה, נגיד אם הכל היה מושלם בעולם, כל המוטות היו ישרים והעומס תמיד באמצע והחומר הוא 100% אחיד, יש סיכוי שהוא לא יקרוס ככה, אלא הוא היה קורס ככה, העמוד. כאילו באותה צורה של שתי צמחים. לא, אפילו 3 או 4 או 10 סמכים. וואלה, הבנתי. שוב, תיאורטית, אבל כן, כמה אנרגיה צריך כדי שהוא יקבל פה כמה פיתולים כאלו? הרבה יותר אנרגיה מאשר בטן אחד. ולכן זה לא יקרה במציאות. כי זה יותר קל. למה שהחומר לא יעשה ככה? זה יותר קל. פחות אנרגיה נדרש בשביל להגיע לתזוזה כזאת, ולכן זה מה שיקרה. כששמנו פה סמך, לא היה לו ברירה. הוא לא יכול לעשות בטן כזאת, אז כרגע זה המצב הכי טוב בשבילו. בסדר? זה הרעיון שלנו היום, אנחנו רוצים לדבר על תופעת הקריסה. מעולה. אז דיברנו מה זה, שזה קורה בעיקרון, שזה קורה באלמנטים לחוצים. כמובן, שזה, כרגע אנחנו מדברים רק על הקריסה רגילה, כמו של האוילר, מה שלמדנו בחוזק. קריסה שהוא בעצם מקבל בטן. אבל כמובן יכול לקרות גם קריסה מקומית, שזה לפי סיווג החתך, זה תופעה, כן, מקבילה, אבל צריכים לעשות לו גם את הבדיקות שלו, כמובן. אז הסברנו, אם העמוד היה קצר ועבה, הוא לא יקרוס, אלא מי יגביל אותנו? גבול הכניעה. הוא ייכשל בתור חומר, בגלל המאמצים. אבל אם הוא דק וארוך, קריסה קורה לפני שהוא יגיע לכשל במאמצים. אז אמרנו עכשיו, שאם יש לנו תמיכה פה באמצע, אז נצטרך לבדוק, רגע, מה יותר מסוכן? אורך כזה סביב אינרציה חזקה, או אינרציה חלשה, אבל חצי חצי מהגובה נגיד. עכשיו אני לא יודע כבר מי יותר מסוכן, צריך לבדוק את שתי הצדדים. אבל אם היה לי רק סכמה אחת, כל שתי סמכים לשתי הכיוונים, אז אפשר לפסול את הכיוון החזק, כי כמובן זה לא יגביל אותנו, אלא הכיוון החלש יגביל אותנו. מעולה. אז נראה לי שדיברנו על כל הדברים הבסיסיים. כמובן איפה זה יכול לקרות, איפה יש לנו את האלמנטים מהסוג הזה. יש לנו אותם, מוטות הקשחה, אלכסון הקשחה, כן, מבני פלדה זה יכול להיות. יש לנו כמובן כל מזבח, יש לנו יכול להיות שם מוטות מתוחים או לחוצים, ובעיקר עמודים מקבלים לחיצה. בהמשך הקורס נדבר גם על עמודים שמקבלים לא רק לחיצה, אלא גם לחיצה וגם כפיפה ועוד מלא דברים, וזה דורש בדיקה והתייחסות מאוד מאוד מיוחדת. חלק מהבדיקות זה יהיה מה שהיום עושים, בדיקה שהוא לא יקרוס. כמה מונחים בסיסיים, כן? מה זה מילה? רדיוס אינרציה. אנחנו מקבלים רדיוס אינרציה
על ידי חלוקה של מומנט אינרציה בשטח בתוך שורש. ואז בעצם מידה של נגיד מטר ברבית חלקי מטר בריבוע נותן מטר בריבוע, שורש נותן לי מטר, אז זה באמת מרחק. זה אולי נשתמש בו מתישהו, אז זה טוב שנכיר את המושג. תמירות, זה בעצם מתאר לנו, כמו בסיווג החתך, אלמנט שהוא תמיר, דק וארוך, המשמעות שיש לו תמירות גבוהה. וככל שהתמירות יותר גדולה, יהיה לנו יותר סכנה של קריסה. ועשינו מקודם, הזכרתי את העניין של הסיבוב, כלומר קריסה סביב ציר החזק, סביב ציר החלש, ראינו את זה מקודם גם כן. ולא לשכוח, בקורס שלנו בתקן האירופאי, הוא מתייחס לסביב ציר החזק בתור סימון של Y, סביב ציר החלש, סימון של Z, ו-X זה בכיוון האלמנט. אז תסתכלו רגע פה בגרף, מה הגרף שלנו, מה היחידות? שינוי באורך, אפשר לקרוא לזה כן כמו אפסילון, זה גם כן אמור להתאים לנו, ייתן את אותו רעיון, שזה שינוי באורך חלקי אורך המקורי. כן, כדי שנקבל איזה אינדיקציה כמה הוא מתארך יחסית. אבל פה בעצם הציר הוא רק שינוי באורך. מה קורה לנו? כתלות בעומס צירי. בהתחלה נעמיס עומס, נקרא לזה מתיחה, וזה לחיצה. אם אנחנו באלמנט מתוח, נפעיל עומס, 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 הוא מתארך, עד שהוא מגיע לגבול הכניעה, ומה קורה לו? אי אפשר להעמיס עליו יותר עומס, זה כבר הופך כמו לגומי כזה, שאפשר פשוט למתוח אותו. כן, שוב, זה כן קו הכי פשוט מופשט שיש. במציאות כן אולי שם טיפה שינויים, טיפה חיזוק מאמצים וכו'. אבל הרעיון הולך ככה שמתיחה, אפשר להגיע לגבול הכניעה, בקלות. בלחיצה, אם יש לנו אלמנט שהוא תמיר, בהתחלה אין שום בעיה, אבל כמו הסרגל, כשנפעיל עליו כוח, פתאום הוא מקבל בטן. הוא איבד את היציבות שלו. ומה הבעיה כשאנחנו מאבדים יציבות? אם אנחנו מקבלים פה עכשיו בטן, כל הרעיון, כל הבעיה בתוך הבטן הזאת, אם נעשה לו רגע חתך ונסתכל, יש פה כוח P, חתכנו כאן, עכשיו אם יש לי בטן, אנחנו מקבלים גם מומנטים, יש פה P, ל-P הזאת יש לנו זרוע, נקרא לו דלטה, P כפול דלטה נותן פה מומנט, כדי שזה לא יישבר, צריך להיות פה מומנט שמאזן אותו. כלומר, המומנט הזה שווה לדלטה כפול P, או P דלטה שאנחנו מכירים תופעה של P דלטה. עכשיו, אם בלחיצה שמנו P, הוא קיבל קצת בטן, הוא התחיל לקרוס. בעקבות הקריסה, נוצר פה תוספת מומנט נותן לו עוד כפיפה. עוד כפיפה יגדיל לי את הזרוע, שזה יגדיל לי את המומנט, כלומר זה תהליך מעגל שקשה לצאת ממנו, זה רק הולך ויחמיר. ולכן מה שיקרה בסוף, אם לא נעשה כלום, הוא פשוט ימשיך לקבל בטן, ובסוף הוא מתישהו ייכשל, וזהו, אין לנו כבר מה לעשות איתו, הלך לפח. אז זה הרעיון. יש לנו כמה צורות של כשלים שיכולים להיות. דרך אחד, זה מה שהזכרנו, כשל במאמצים. בדרך כלל בעמודים קצרים. העמודים קצרים נעמיס עומס, הוא פשוט נמעך. נגיד פה סרטו שהבטן הולך לפה, אגף אחד לפה, אגף אחד לשם, הוא פשוט נמעך. הלך הפרופיל. מה שהיום מדברים עליו זה הקריסה. כמובן זה עלול להתרחש קודם כל סביב ציר החלש של הפרופיל. מקבלים פה את הבטן הזאת סביב ציר החלש של הפרופיל. אני מזכיר, מסמנים אותו ככה. זה כמו מומנט, זה יקרה לזה, אם מסמנים מומנט כזה,
או במקרה שלנו, בשביל בטן כזאת זה בדיוק מומנט לכיוון השני, זה יהיה סביב ציר Z, ואז מקבלים לו בטן כזאת. יש עוד אפשרות שזה פיתול, torsional buckling, זה כן, אחד הולך לצד השני, אחד הולך לצד השני, מקבלים פיתול, סיבוב כזה. ומה שדיברנו בשיעור הראשון, קריסה מקומית, כמובן, גם את התופעה הזאת אנחנו צריכים לקחת בחשבון, ועל זה כבר למדנו בשיעור הראשון. איזה חתכים בדרך כלל משתמשים בהם בעמודים, או מוטות לחוצים, אלמנטים לחוצים בכללי? צינור זה קלאסיק, יש לו אותו אינרציה סביב כל ציר שתסרטטו לו. פרופיל סגור נוסף, RHS או SHS אם זה ריבוי לגמרי, גם כן אחלה דבר בתור עמוד. מה היתרון? בפרופילים האלו יש להם התנגדות לפיתול ממש גבוה, ולכן זה לא יקרה. זה קורה בערך כלל כשיש לנו פרופילים פתוחים, כמו חלקים כאלו של זיזים בפרופיל AI, או אם זה היה פרופיל בצורה נגיד של C או U, אז זה עוד יותר מסוכן. או יש לנו גם פרופילי H, ששם גם יש לנו מלא שטח, ככל שיש לי יותר שטח זה יותר טוב, כי אז כוח חלקי הרבה שטח נותן לי קצת מאמצים. אז לכן זו הסיבה טובה. ולפעמים אם זה לא מספיק, אפשר לבנות פרופיל משלנו. לפעמים כן משתמשים גם ככה, שמים פשוט פלטקות ומרתחים אותם אחד לשני. יתרון נגיד אם זה בתוך עיר, יש לו אינרציה גבוהה לשתי הכיוונים, אפשר לבנות פה מעליו איזה סככה, רק על ידי עמוד אחד מרכזי. או אם רוצים להעביר פה כל מיני תעלות חשמל למיניהן תאורות בתוכו, בעקרונית גם אין בעיה. או אם לא מספיק לי פרופיל רגיל, אפשר להוסיף לו פה עוד הקשחות, אבל זה בעצם, בדרך כלל מדברים פה על כן פרופילים סגורים, חלולים, או פרופילי H, זה הפרופילים הקלאסיים בתור עמודים. אחלה. מושגים שנפגוש, אנחנו עדיין ממשיכים בתקן ישראלי 1225 חלק ראשון. בעמוד 16 יש את המושגים, כן? מבחינת הפרמטרים, אז ראינו רדיוס אינרציה, תמירות, משתמשים בזה גם היום. נראה מה זה עקומי קריסה, איך נתחשב בתופעת הקריסה שנקרא באנגלית buckling, זה האינדקס B פה. ו-C, לא יודע אם זה compression או סתם, אבל זה ההגדרה של הכשל במאמצים הרגיל, שטח כפול מאמץ. ה-B מתחשב כבר בקריסה, ולכן זה יכול לתת לנו, לרוב, כן, זה נותן לנו תסבולת יותר קטנה מהתסבולת של השטח הרגיל. ו-X, או XI, זה המקדם הפחתה, כמה נוריד מהתסבולת של הלחיצה רגילה, עד שנגיע לתסבולת של הקריסה, שזה אמרנו היא יותר קטנה. אנחנו בפרק 6.3 בתקן. בואו נראה. כן, שמתי פה תמונות מהתקן, אז לא צריך כן, לדפדף ממקום למקום. בואו נסתכל. קודם כל, מתי אין לי צורך לבדוק קריסה? בואו נתחיל מזה, ואז זה בעצם חוסך לנו את כל ההרצאה היום. יש לנו פה למטה בתקן הערה כזאת. אם התמירות היחסית שלכם קטנה מ-0.2, הוא לא יקרוס, אין בעיה. או אם הכוח טכן החיצוני שאתם מפעילים הוא יותר קטן מ-4% מ-N קריטי, כן? מהחישוב של אוילר, כמו שחישבנו בחוזק, את החישובים הפשוטים של קריסות, אז כי אוילר זה לא הכי מדויק, היום אנחנו נדבר על זה. אבל אם הוא יותר קטנים מ-4% מהאוילר, אז אפשר לסמוך על האוילר, אפילו מהאוילר אנחנו כל כך רחוקים, הוא לא יקרוס, לא יהיה שום בעיה. חיסרון של השיטה הזאת,
שהבדיקה הזאת תופסת רק למצב העמסה שאני בודק נקודתית. אם אי פעם אני מגדיל את העמסה, אני צריך ללכת לבדוק האם זה מתאים, האם זה עדיין עומד, גם אם התנאי הזה כבר לא יתקיים, האם זה עדיין יעמוד לנו. זה בעצם שתי התנאים, שאו זה או זה, נותנים לי פטור. לכן, דבר ראשון שאולי אפשר לבדוק, זה העין קריטי. מתי? אם יש לי עומס ממש קטן, אז כדאי לבדוק את זה. אבל אם אנחנו רואים מראש שהעומס הוא יחסית גדול, חבל על הזמן, זה לא יעמוד. אבל אנחנו כן נצטרך את העין קריטי בשביל ההמשך, אז גם אם חישבנו אותו, זה לא יהיה כל כך בעיה. ודבר השני, כמובן, להשב את התמירות היחסית, שאם יצא 0.2 או פחות, אז אין שום הפחתה לקריסה. ואיזה עוד פטורים יש לנו? כמובן, תמיד אנחנו צריכים לעמוד בנוסחה הראשונה שאנחנו רואים פה, שזה לחיצה, C, compression, בלי להתחשב בקריסה. זה תמיד צריך להתקיים. כלומר, אני לא יכול להמיס יותר כוח משטח כפול מאמץ לקלאס 1, 2 או 3. בקלאס 4 צריכים קצת להקטין מהשטח, אבל אנחנו אמרנו שסמסטר שלנו, אנחנו נלך על הדברים הפשוטים, אז לא נתייחס לחתכים תמירים, לא נדבר עליהם בסמסטר שלנו. אז זה פטור ראשון. כלומר, זה הבדיקה הראשונה שצריך לעשות. דרך שכבר קצת הזכרנו את זה בהתחלה, אני לא צריך לבדוק את הקריסה סביב שתי הצירים, אם זה אותו סכמה סטטית, אבל אינרציות שונות. איפה לא צריך לבדוק? אל תבדקו ציר החזק, כי החלש יגביל אותנו בהכרח. או, אם יש לנו סכמות שונות, אבל אינרציות זהות. אז איפה שיש לנו סכמה, איפה שהאורך פייל הוא יותר קצר, אז אנחנו מבינים שפחות סיכוי שזה יקרוס, אנחנו נלך על האורך הארוך, רק אותו נבדוק. אבל, מה עושים אם יש לנו סכמות ואינרציות שונות? מה עושים במצב כזה? אנחנו צריכים פה להפעיל חשיבה. אם יש לנו סכמה טובה, ואינרציה טובה, בכיוון אחד, וסכמה מסוכנת ואינרציה חלשה בכיוון אחד, אז אנחנו לא נצטרך לבדוק את הכיוון החזק, אלא רק את הכיוון החלש. אבל אם יש לנו שילוב כמו שלנו מקודם, שסביב ציר החזק מצד אחד זה ארוך אבל אינרציה חזקה, סביב ציר החלש הוספנו תמיכה, לכן האורך הוא קצר אבל אינרציה חלשה. אז פה אני כבר לא יודע איפה עובר הגבול, מי מתגבר על מי מבחינת ההשפעות, צריכים את שתי הכיוונים לבדוק. וכמובן יש את הפטור שהראינו, התחלתי מזה בתקן, תמירות יחסית קטנה מ-0.2, או שהעומס שנעמיס בעצמו קטן מ-4% מהעומס הקריטי האלסטי לפי אוילר. רוני, כן, אתה יכול רגע לחזור בדיוק לשקף הקודם? כן. רשמת פה אותם סכמות, אנרציות שונות, אז כאילו סביב הציר החזק לא תהיה קריסה? או כן תהיה קריסה? אמרתי את זה בעל פה, אז אני אראה את זה אם אתם רוצים, הכוונה לכזאת. אם יש לי מצב כזה, זה אינרציה חזקה, וגם יש לנו פה סמך, סמך, ויש לנו פה 3 סמכים. כלומר, יש לנו כאילו, נגיד L חלקי 2, זה המפתח שלפיו הוא יקרוס. בסדר? כן. לעומת, כשאנחנו מסתכלים על האינרציה החלשה, פתאום שם הוא לבד. שם הוא לבד, יש לו סמך וסמך, איך הוא יקרוס? בצורה כזאת. אז אם יש לי פה אינרציה חלשה וארוך, כלומר חלש וזה חזק וקצר, אז בהכרח לא צריך לבדוק את זה לא צריך לבדוק.
זאת הייתה הכוונה שלי. הבנתי, בסדר גמור. תודה. עכשיו מתחילים את הנושא שלנו, היום הנושא העיקרי. מה קורה כשאני רוצה כן להתחשב בתופעת הקריסה? התהליך הולך ככה. מה זה הביטוי הראשון? מקדם ביטחון פה זה 1, כן? אז לא צריך להתייחס לזה. שטח כפול מאמץ זה מהשקף הקודם, תסבולת של עמוד הרגילה בלחיצה. אז מה מבדיל בין לחיצה רגילה ללחיצה עם התחשבות בקריסה? מקדם הפחתה כסאי. אנחנו נפגוש את אותו רעיון גם כשמדברים על קריסה מסוג אחר, שזה קורה בכפיפה, קריסה צילית, גם שם יש כסאי משלו. זהו, בקלאס 1 זה נראה ככה, בקלאס 4 זה פשוט עם שטח אפקטיבי, אבל אמרנו, אנחנו נדלג על החלק הזה. עכשיו, השאלה, שזה בעצם התהליך החישובי כבר, איך למצוא את ה-X הזאת. יש לנו כמה דרכים למצוא אותה. אפשרות אחת, להקשיב לתקן. להקשיב לתקן, מה שאומר לעשות. יש פה לנו כמה נוסחאות להציב, כמה טבלאות להסתכל קצת, אבל זה חישוב לפי נוסחאות. מישהו הפך את הנוסחאות לגרפים, שזה גם התקן צירף לנו, עקרונית, זה נכון, אבל עכשיו, כשאני מסרטט על הגרף, אם זה מודפס בקטן ויש עובי לקו שאני מסרטט איתו, אז זה לא יצא מדויק. אבל זה כן נותן לי אינדיטרציה או פתרון מהיר שאני רוצה לבדוק אם אני בכלל בכיוון, זה כן יכול להיות אחלה. אבל יש שיטה שזה, אני דווקא משתמש בו הכי הרבה. מישהו שם בטבלאות, באקסל, בנה טבלאות ענקיות, שיש שם את כל המקרים. אם התמירות היחסית שלך היא כזאת, ואתה בעקום קריסה כזה, אז תסתכל בקואורדינטות לפי הנתונים שקיבלת, זה היה X. החישובים, נוסחאות כבר מתחבאים בתוך הטבלאות. אז זה הדרך הכי מגניבה לדעתי, אבל לפעמים אני עושה ככה, לפעמים ככה, לפעמים גם וגם, רק כדי לוודא שלא פספסתי משהו. אחלה. בואו נראה מאיפה מוצאים את זה. אנחנו נראה כמובן את התהליך של נראה אולי את כל הדרכים אפילו. תקן אומר כך, מקדם כסאי, זה בעצם הנעלם העיקרי שלנו היום. יש פה איזה חישוב של פרמטר עזר פי, יודעים מה? בואו נמספר אותה. נעלם בראשון, כסאי, זה מה שאני מחפש. הוא תלוי בחבר שלו, פי פלוס שורש של פי בריבוע, זה פרמטר מספר 2. בתוכו מתחבא, שימו לב, זה תמירות יחסית עם כזה קו מעליו, זה לא בחזקת מינוס 2, אלא זה תמירות עם קו, תמירות יחסית בריבוע, שהוא גם מופיע פה, וגם פה הוא נמצא בריבוע, זה כבר פרמטר שלישי. עוד משהו שאנחנו נצטרך למצוא זאת האלפא הזאת, זה פשוט מאוד, זה מטבלאות, אז אין מה לדאוג, זה פרמטר רביעי. איך משווים תמירות יחסית? תמירות יחסית, הנה אם נזכיר, זה מה ששמנו בצבע הזאת. שוב, יודעים מה, בוא נגיד שקלאס 4, אנחנו לא נתעסק בו, אבל פרמטר השלישי תלוי בעוד משהו אחד אחרון, שזה n קריטי. והתקן לא תמיד כותב לנו נוסחאות מוכרות שפיתחו אותם כל מיני חוקרים, כי זה לא קשור כל כך לתקן, זה יותר קשור לפיתוחים שהם, כן, נוסחאות כאלו ידועות. אז n קריטי זה הכוח האלסטי לפי אוילר שיגרום לנו לקריסה. זה קראנו לו מספר 5. אז יש לנו פה בעצם 5 שלבים, 5 פרמטרים שקשורים אחד לשני, שדרכם נמצא את הנעלם המספר 1 כסאי.
זה המסלול שאנחנו רוצים לעבור. אז בואו נעבור איבר, לאט לאט, נראה איך אנחנו מוצאים אותם. קודם כל, n קריטי של אוילר. זה גם מה שמקודם הזכרתי בהתחלה, שאם יש לנו קורה על שתי סמכים, ונקרא לזה אורך, מה האורך שקורס? נקרא לו L קריטי. אז מה יהיה הכוח שיגרום לנו לקריסה לפי אוילר? זה ה-N קריטי הרגיל, פאי בריבוע, EI חלקי L בריבוע. עכשיו, אני יכול במקום L לכתוב L קריטי. L קריטי שווה לאיזה מקדם, נקרא לו K, כפול הגובה המקורי, L המקורי. אז יש פה, L מקורי זה כל הגובה אצל כולם, זה המקורי. ואני רוצה לבדוק, אם נשים סמך באמצע והקורה מתנהג כמו שצירתנו פה, אז למה שווה L קריטי אם נציב אותו בנוסחה רגילה בתור L קריטי, בנוסחה של הסמך סמך, זה פאי בריבוע EI חלקי, פה במקרה שלנו זה יהיה חצי L בריבוע. אם נציב אותו במקום L, אז החצי עולה פה למעלה זה יהיה 4. מה זה אומר? מה ההבדל בין שתי המצבים? בגלל שהמרחק היה בריבוע בנוסחה, תראו איזה יופי. זה שקיצרתי את האורך ב-2, פי 2, ההתנגדות, כלומר התסבולת גדל פי 4, כי יש פה ריבוע בתוך השינוי של המידה של האורך. אז אנחנו רואים שיש פה משמעות רצינית. או אם ניקח 0.7, שזה כאשר יש לי ריתום סמך, בעצם איך אני מסתכל על L קריטי? זה כמו מרחק בין הנקודות פיתול. קצה זה קצה, אבל איפה שהסיב מתחיל מלהיות, כן, עם עקמומיות כזאת, מתי הוא משתנה לעקמומיות כזאת, אז זה נקודת פיתול. אז מרחק בין הנקודות איפוס נקרא לזה, זה כמו ה-L קריטי שלנו. אז פה במקרה שזה יצא פלוס מינוס, כן? בערך 0.7. אם תיקחו את המספר המדויק, זה יצא, לא יודע, 0.9 משהו. ויש לנו N קריטי של ריתום, זה כמו ריתום, כן? אבל כדי שהעמוד כן יכול לרדת, אז שמו פה סלייד אנכי כזה, ששומר על הזווית האנכית. ועכשיו דבר כזה עוד יותר קשה, לגרום לו לקרוס. תנסו אפילו בבית עם הסרגל, תתפסו את הסרגל מבלי לתת לו להסתובב בקצוות ותלחצו עליו, תראו כמה יותר, איך זה פתאום נהיה יותר קשה. גם זה בעצם L קריטי, זה כמו ששמנו סמך באמצע, אז זה פשוט חצי מהמפתח המקורי, ולכן הוא יהיה פי 4 יותר חזק, כאילו אילו הייתי שם סמך לכל אורכו. זיז זה משהו מגניב מאוד, כי בזיז יש לנו פה שיפוע אופקי. ואז מקבלים פה קשת אחת. אבל אם נשלים את התמונה כתמונת מראה, אז קיבלנו כמו סמך. מגניב סמך זה L. אז מי ה-L המקורי ל-L של סמך? זה בעצם פי 2. אז זה עוד אפשרות בשבילנו. טוב. יש פה, כן מצאתי, כן יש מקומות שאומרים, זה 2 מקומות אצלנו, אבל אם נשים בריתום סלייד, אז יש הרי מקומות שאומרים שזה שווה ל-1, שזה דומה כן, דומה למצב הזה, שתשימו פה, תחתכו אותם, מוציאו פה כאילו ריתום, תסתכלו שהדבר הזה דומה בהתנהגות, כאילו שווה ערך כמו קורה לשתי סמכים באורך של חצי. כלומר, כאילו, כלומר, שזה יהיה כמו שפה במקום 1.2 זה יהיה 1. אז יש מקומות שאומרים דווקא ככה, כן? כי זה גם כן, יש פה נקודת פיתול, ככה, ונקודת רוני, פיתול. זה אומר שאני יכולה לקחת או 1 או 1.2? עקרונית, אבל שוב אני לא מאמין שעכשיו ניתקל יותר מדי במקרים המיוחדים, אבל רק רציתי להציג שיש עוד מקרים, לא רק את הדברים הקלאסיים שאנחנו רואים פה, יש עוד מקרים, כן, שוב, מה שאנחנו רואים פה, המקרים האלו זה לא הכי מדויק, זה לא מה שקורה במציאות, כי במציאות אין לי פרק אמיתי במציאות. גם אם שמתי פין כזה, יהיה לי שם טיפה חיכוך, זה לא יהיה פרק אמיתי, אין דבר כזה במציאות.
מה יותר נכון להגיד? נגיד ששמנו פה סלייד אופקי עם איזה סיבוב, התנגדות חלקית לסיבוב, כן? כלומר, זה לא שומר על המשק אופקי כי קשה מאוד, אבל הוא כן קצת שומר עליו יחסית ישר. זה לא כמו זיז, הוא מסתיים, כאילו יש פה קטע קטן והוא טיפה מתיישר לקראת הסוף. כלומר, זה יותר טוב מזיז, אבל זה עדיין לא מושלם, כאילו היה לי פה סלייד אמיתי. ולכן, כרגע זה המקרים הקלאסיים. אני כמובן כבר אומר שאנחנו הולכים לחשב וללמוד לחשב גם את המקרים המיוחדים. כלומר, מה קורה כשאני איפשהו בין לבין? אז אנחנו נלמד לחשב את המקדם, בין אם זה חצי או 0.7, נקרא לזה K, בין אם זה 2, אנחנו נלמד לחשב אותו בצורה מדויקת, לפי נוסחה, זה נקרא שיטה וודס, שיטה של חוקר בשם וודס, נלמד אותו גם כן. אחלה. אבל אם יש לנו את אחד מהמקרים האלו, אפשר להשתמש במספרים שיש פה בדף, ולהתקדם הלאה. עכשיו בואו נזכר קצת בתיאוריה של אוילר. מה הוא אמר? הוא אמר דבר כזה, שאין קריטי, זה מה שמקודם ראינו, פאי בריבוע EI חלקי L קריטי. כמובן, אם אנחנו בודקים קריסה סביב שתי צירים, אז ה-I הזה יכול להיות או Y או Z. אני צריך, ואז ה-L קריטי גם כן, אני צריך להסתכל בכל סכמה בנפרד, באיזה כיוון אנחנו מסתכלים. אבל אוילר, אם נסתכל על הפיתוח שלו, הוא אומר ככה, באיזה מאמץ הוא מתחיל לקרוס, אין קריטי חלקי שטח. אם נציב פה מספרים, פאי בריבוע EI חלקי L קריטי. רגע, איפה L קריטי בריבוע? L קריטי בריבוע. חסר לי פה ריבוע, אני מצטער. אני צריך להוסיף אותו פה. אופס. כן, L קריטי בריבוע. אוקיי, ואנחנו יודעים שיש לנו פה עניין של רדיוס אינרציה, הבנו שזה אינרציה חלקי שטח, לכן ראיתי את זה כבר בתחילת המצגת, שזה ככה לאט לאט נכנס לנו לראש, אז אפשר לעשות פה איזה משחק כזה. תמירות, ההגדרה של תמירות זה L קריטי חלקי רדיוס אינרציה, אז במקום, אפשר לעשות פה איזה הצבה, במקום I ו-A, מה זה I חלקי A בלי שורש? זה כאילו I בריבוע אם ביטלנו את השורש. אז זה כאילו יש לי פה תמירות. מגניב. תמירות בריבוע. אפשר בעצם לשחק פה עם ה-L קריטי חלקי רדיוס אינרציה בריבוע. L קריטי בריבוע חלקי I בריבוע. מה זה נותן לי? כאילו 1 חלקי תמירות בריבוע. זה מגניב. עכשיו, אם נסתכל על ההבדל בין שתי מושגים שהם דומים, אבל צריכים לשים לב מזה. אחד זה גבול הכניעה, ואחד זה מאמץ בו אנחנו מקבלים קריסה. שוב, זה יכול להיות כבר גם לפני גבול הכניעה. אז מה שאנחנו נעשה, אם נרצה להשוות ביניהם, לבדוק, נקרא לזה תמירות 1, בתמירות מספר 1, הקריסה, מאמץ קריסה קורה בדיוק בערך של FY, הם שווים. זה ההגדרה של תמירות מספר 1, ואם תרצו להציב מספרים, זה מה שיצא ממנו. כלומר, זה איזה מספר שקל לחשב אותו, כי כל פעם מאמץ זה קשור פשוט בסוג הפרדה שהבאתם בעובי של האלמנט. אז פה יש לנו גרף מגניב של תמירות מספר 1 מול גבול הכניעה. שככל שיש לי אלמנט שהוא יותר תמיר, אז באיזה מאמץ נקבל קריסה הולך וקטן. זה בעצם הגרף שאומר לי איפה הוא קורס. ואני רוצה לבדוק מתי הקריסה, באיזה תמירות, הגודל של המאמץ של הקריסה שווה בדיוק לגבול הכניעה, וכאן לנו זה תמירות 1. בסדר? אז זה גרף ראשון שאנחנו צריכים להכיר. מה זה אומר? שאם אנחנו מעל הקו הזה, כאן הכשל קורה על ידי כניעה.
ואם אנחנו כאן, הקשר קורה על ידי קריסה. זה מה שיש לנו. אם עכשיו נסתכל על הגרף של אוילר, שזה היה נחמד, היה ממש קו יפה, הנוסחה שלו נראית יחסית פשוטה. כן, פאי זה מספר, E זה מספר קבוע מבחינתו, רק התמירות משתנה, כלומר זה פונקציה של 1 חלקי, נקרא לזה ציר X, אז 1 חלקי X בריבוע. זה הפונקציה שלנו, כן? קשת כזאת מחייכת. אבל מסתבר שזה לא ההתנהגות האמיתית. במציאות זה טיפה שונה. כי אוילר, כמה שהוא נחמד, היה לו כמה הנחות שהוא עשה. מה ההנחות של אוילר? שהעומס צנטרי, עומס פועל בדיוק במרכזית החתך, אבל על המילימטר. והוא אומר שהעמוד היה ישר כמו פלס, לא היה לו שום כפף או עקמומיות התחלתית לרכיב שלנו. והוא גם אומר שאין בכלל מאמצים משתערים, שזה אומר, נגיד, אם רתחתי פה משהו, עשיתי, נגיד זה פרופיל מרותח במקום מאורגל, כשאני מרתח, אז אני קצת שיחקתי שם עם המאמצים, קצת, זה לא יוצא בצורה כל כך אחידה, ולכן גם ההנחה הזאת לא במציאות כל כך רלוונטית. מחומר איזוטרופי, כאילו הכל חלק וחלק חלק, אבל גם במציאות תמיד יש שם טיפה הבדלים, אפילו בתוך פלדה, זה לא תמיד חלק לגמרי עד הסוף. אז ההנחות של אוילר עזרו לו להגיע לגרף יפה, נחמד, משוואה ממש שימושית, אבל זה לא משקף את המציאות. עשו מלא ניסויים במעבדות עשו מלא סוגי פרופילים שונים. מלא ניסויים שונים, עם כל מיני תמירויות, והגיעו לגרף שהוא יותר קרוב למציאות. שאם אתם זוכרים, אמרנו שכאשר התמירות יחסית קטנה מ-0.2, אז אין סכנה של קריסה מקומית בכלל. שם המקדם, ההפחתה שווה ל-1, כלומר אין הפחתה. אבל איך אנחנו הגענו לזה? תמירות היחסית זה פשוט תמירות רגילה, חלקי התמירות 1 שהגדרנו אותו לתמירות בו המאמץ קריטי שווה לגבול הכניעה. אז אם עושים פה כן משחקים של נוסחאות, מגיעים לביטוי כזה, שאנחנו פגשנו אותו בתקן. ועכשיו, מה שווה מקדם ההפחתה שלנו? זה בעצם היחס בין המאמץ קריטי בו הוא מגיע לקריסה, ומול מאמץ הכניעה הרגיל. גם פה, אם נעשה קצת משחקים של הצוות, של הביטויים שכבר פגשנו, כן? נציב מפה נגיד את הסיגמה קריטי כאן, ואז נשתמש גם בהגדרה של תמירות 1, שקראנו לזה. אז אנחנו מגיעים שהמשוואה שמתארת את ה-XI, שזה הציר ה-X שלנו, וזה הגרף הסופי שאנחנו רוצים לעבוד עליו, מול ציר X זה התמירות יחסית, הפונקציה היא פשוט 1 חלקי תמירות יחסית בריבוע. זה לא חזקת מינוס 2, אלא פשוט 1 חלקי תמירות בריבוע. 1 חלקי X בריבוע נקרא לזה. ולכן הפונקציה בעצם נראית בצורה כזאת מחייכת. זה כל המהלך המחשבתי שיש מאחורי עקומי קריסה. מה זה אומר? כתלות כמו שאמרנו, צורו של הפרופיל, שעשו מלא ניסויים על כל מיני צורות של פרופילים, והגיעו לעקומים שהם יותר משקפים את המציאות. אז ככל שיש לי פרופיל יותר, נקרא לזה טוב, ציר חזק וכו', בעיקר כשאני בודק, אז אנחנו בעקום יותר איכותי. ככל שהאות יותר גבוה, זה יותר איכותי. למה? אם נסתכל פה, ניקח נגיד תמירות של 1. אם התמירות היחסית שווה ל-1, ואנחנו בעקום קריסה נגיד A, אז איך אני פוגע בעקום קריסה A? אני לוקח דוך הצידה, ואני מוצא את ידידנו מקדם הפחתה X. אז פה ההפחתה יהיה 60 ונגיד 7%. אבל אם הייתי עוצר בעקום קריסה
הנה, זה נגיד B, היינו נשארים רק עם 60 או 59% מהתסבולת של הלחיצה הרגילה. עקום קריסה C זה עוד יותר גרוע, 5.4 בערך. ועקום קריסה D, שזה הכי גרוע, נשארים רק עם 40, משהו כמו 47% מהתסבולת הלחיצה. רק לשם אפשר להגיע מילימטר או גרם אחד אחרי זה הוא כבר יקרוס. אז אנו רואים, זה בעצם הרעיון של עקומי קריסה. וזה השיטה לפתרון הגרפי. איך שמצאתי, סיימתי להשב את מהירות חיי היחסית, אפשר ללכת לגרף, לשים אותו פה, בעקום, עוד רגע נראה איך נבחר את העקום, באיזה מקום רלוונטי לי לבדיקה שלי, ואיזה ציר כמובן. אז זה בעצם הפתרון הגרפי. מעולה. אז אנחנו רוצים בשביל הפתרון הגרפי, שזה תיאור גרפי של כל הנוסחאות כמובן, אנחנו צריכים את מהירות יחסית, קו אנכי למיקום של העקום על אותו קו, ואז משם קו אופקי שמאלה ומוצאים את ההפחתה. היתרון של השיטה הזה זה צ'יק צ'ק מהיר, אבל החיסרון זה לא מדויק כל כך, יש לנו עובי לקווים ולא תמיד מצליחים לקרוא את זה בצורה מדויקת. אז זה עקום קריסה. עכשיו, מה שנשאלת השאלה, מה אתם אומרים? איזה עקום? על איזה עקום אני נמצא? לפי איזה מהם להשב? אז יש לנו טבלאות גם כן בתקן. קודם כל, אחד הפרמטרים שראינו בתקן, לחישוב ה-X, היה אלפא. imperfection factor, אני קורא לזה בעברית, כן, מאולתרת, כזאת תרגום מאולתר. אם זה E, perfection זה מושלם. אז נקרא לזה אי שלמות, מקדם אי שלמות, ככה זה מצחיק ואפשר לזכור אותו. שהוא תלוי בבחירה שלי בעקום קריסה, אם זה A, B, C או D. אז זה או זה או זה או זה יהיה הערך של האלפא. אז איך נבחר איזה עקום קריסה מתאים לנו? יש טבלה 6-2 בתקן. הוא אומר ככה, קודם כל מה סוג החתך? מידות החתך? טוני, וזה- למה לקחת כאילו פה רשום טבלה 6-1? נכון, יש פה שתי טבלות, זה טבלה אחת, זה כל זה חילקתי, לא לי מקום, אז חילקתי לשתיים, זה טבלה 2. שתי טבלות, נכון? בסדר, סליחה, טוב, תודה. אז אני חוזר, אנחנו צריכים סוג החתך, מידות החתך, ציר, סביב איזה ציר אני בודק את הקריסה, ומה החומר ממנו הוא עשוי, סוג הפלדה. בואו נסתכל. בדיקה ראשונה, מה סוג החתך? זה מה שמופיע כאן. האם זה פרופיל I, מאורגל, או מרותח, או הולו, חלול. לא משנה, עיגול, ריבוע, מלבן. קופסה עם ריתוך. פרופילי U ו-T, או חתך מלא, מלבן מלא, עיגול מלא, כמו מוט כזה, או זוויתן, L. שלב ראשון. שלב שני, נגיד שאנחנו בפרופיל מאורגל, מה ההגבלות שלנו? האם גובה לרוחב, כל הגובה, כל הרוחב, גדול או קטן מ-1.2? אם כן, בכל שעה אנחנו נבדוק, רגע, T פלנג' האם הוא קטן מ-40 או בין 40 ל-100? לרוב, כן, ה-T פלנג' הוא קטן מ-40, אז, וה-H חלקי V הוא כן גדול מ-1.2, לרוב אנחנו נמצאים דווקא בשורה הזאת. אבל, כלומר, זה הבדיקה הראשונה. מה חשוב לנו? פרופיל תעלה, האם הוא מאורגל בקור או בחום. יש סרטונים ממש מגניבים שמראים איך עושים את זה, איך עושים את הארגול הזה, אבל זה תראו בזמן הפנוי. יש באופן כללי, חוץ ממקרים כאלו שגיאומטריה, זה גם פחות נפוץ, אז אני לא מתעכב על זה. זה היה
סוג החתך. אז ראינו, סליחה, סוג החתך ראינו אדום, ירוק מידות החתך, וכתום סביב איזה ציר אנחנו בודקים. כלומר, אם הגעתי נגיד לשורה הזאת, האם אני בודק קריסה סביב ציר Y או סביב ציר Z? איך זה משפיע? Y או Z, סביב איזה ציר אני בודק? כמובן, פרופילים מאורגלים, פרופילים חלולים. יש אותו שתי הכיוונים, שזה מצב האידיאלי, אז פה יש פחות סק. שמעתם אותי עכשיו? היה לי פה איזה הודעה כזאת שהיה בעיית קליטה או משהו. לא, הייתה מקוטע עד 10 שניות. כן, אז אני חוזר רק על זה. שלב הכתום השלישי, אני בודק סביב איזה ציר, אני בודק את הקריסה. אני לא שומעים לך טוב. סביב ציר חזק או חלש. אבל יש פרופילים שזה לא משנה. סביב איזה ציר זה ממש לא משנה, ממש לא משנה. צירים כאלה. שומעים אותי? היה לך עוד פעם תקיעות וכאלה, אז לא הבנו מה אמרת. הבנתי. אז בואו נעשה ככה, נוריד את הצבעים האלו, נעשה עוד פעם. אחרי שהבנו מה הגיאומטריה, באיזה שורה אני נמצא, בתוך השורה יש לי עוד חלוקה קטנה, סביב איזה ציר אני בודק את הקריסה. כן, סביב ציר החזק או חלש שלו. או יש גם פרופילים בהם זה ממש לא משנה לי סביב איזה ציר אני בודק. לדוגמה, פרופילים חלולים מאורגלים בחום, תמיד לוקחים את עקום A או A0. עוד רגע נראה מה החלוקה האחרונה כדי שנהיה סגורים. אבל פרופילים פתוחים, C או זוויתן, לא משנה סביב איזה ציר, לוקחים עקום C או זוויתן, לא משנה איזה ציר, לוקחים עקום B. אז מה קובע לי עכשיו את החלוקה האחרונה? מהי החלוקה הסופית? זה סוג הפלדה. זה אמרנו היה כתום, ותשובה סופית לפי סוג הפלדה. אם אנחנו בפלדות מסוג זה, אז יהיה לנו נגיד סביב ציר החזק A, סביב ציר החלש B. זה יהיה עקומי קריסה. מה זה אומר? ראינו שעקום קריסה A נותן תוצאות יותר טובות. כלומר, פרופיל I, סביב ציר החזק שלו, נותן תוצאות, הוא בעצם העקום קריסה שלו יותר איכותית, נותן לי תוצאות יותר טובות. אז אנחנו שוב, צריך קצת ניסיון עד שנתחיל לשים לב לכל הפרמטרים, איך הם משפיעים אחד על השני, אבל הכל טוב. ב-S460 נגענו בכלל? כאילו, אנחנו ניגע בו? לא יודע. סבבה. שוב, יש לנו בדרך כלל, נגיד, פלדה שאיתו מרתחים, או עושים דברים כאלו, הן פלדות מאוד מאוד חזקות. אבל הפרופילים, שוב, תלוי בשימוש. בדרך כלל משתדלים בפלדות הזולות, אבל לפעמים אין ברירה, ואני ארצה להזמין פלדה יותר חזקה. כן, אבל שוב, אנחנו רוצים להכיר את כל המקרים שנהיה מוכנים. מה עוד? אז פה אנחנו רואים פרופיל כזה, בעצם זה לא משנה איזה פלדה, זה אותו עקום. בפרופיל כזה, ראינו כן שיש טיפה הבדל ביניהם. אז רק שנכיר, יש לפעמים כמה הבדלים קטנים. אז זה טבלה שלפיו אנחנו בוחרים את עקום הקריסה. ואת המקדם אלפא שזה ככה על הדרך. אז רגע, אם אנחנו יודעים את עקום קריסה ויודעים את האלפא, אנחנו יכולים לחזור לכאן. אם יש לי עקום קריסה, אני יודע משם את האלפא. תמירות, ראינו איך לחשב אותו. N קריטי, לפי L קריטי של האוילל, ראינו איך לחשב אותו. שטח גבול הקנייה זה שטויות, אפשר למצוא את התמירות יחסית.
תמירות יחסית, ברגע שיש לי אותם, יש לי את פי. כשיש לי את פי, יחד עם התמירות יחסית, יש לנו את x. מזל טוב. זה התהליך חישוב הידני. אז ראינו את הידני. זה ממש מה שהתקן אומר, לעשות כמו תוכי. ראינו את הפתרון הגרפי, שזה לא הכי מדויק, אבל מישהו לקח את הנוסחאות שראינו, ושם אותם בטבלאות. שוב, יש טבלאות שהן קצת שונות, כן? כל הספר כל אחד בונה אותם בצורה אחרת. זה טבלאות עם קפיצות יחסית גדולות, כלומר, כאשר התמירות היחסית הוא 0.2 או 0.25, 3, 4 וכן הלאה. פה יש לפעמים קפיצות, כן, קצת אפילו יותר גדולות מ-1.5 ל-1.6, או פתאום מ-2 ל-2.5 או ל-3. אז יש פה לפעמים קפיצות יותר גדולות. אבל מה זה אומר? תיתנו לי את התמירות היחסית. שוב, זה גם לא הכי מדויק, יש טבלאות עוד יותר, כן, מפורטות וגדולות, ששם קפיצות ממש צפופות, ואז יהיה אפשר לקבל אפילו תוצאות מדויקות מהטבלאות ישירות. אבל אני רק שם את זה ככה בשביל האינדיקציה. אנחנו נחשוב, עדיף לי לעשות לפי הנוסחאות, אבל כמובן אפשר להשתמש בקומבינות האלו של הטבלאות. אז מה זה אומר? כשיש לי את התמירות, ראינו שיש גם הבדל באיזה עקום קריסה אני נמצא. אז השיטה, שלדעתי זה גם הכי קצרה, זה להשב את התמירות היחסית, שגם לזה בעצם יש כל מיני קיצורים, אבל נגיד, להשב את התמירות היחסית. לבדוק איזה עקום קריסה מתאים לנו לפי סוג החומר וסכמה וכל סביב איזה ציר אני בודק אותו. נגיד יש לנו תמירות 0.5 סביב עקום קריסה B, אז המקדם, מה שאנחנו רואים פה, זה המקדם קסאי, מקדם הפחתה של הקריסה. זה הכותרת בעצם. אוקיי? מה זה אומר? כאשר התמירות קטנה מ-0.2, אין מה להשב. זה אחד, אין שום הפחתה. כי הוא לא יקרוס, הוא ייכשל במאמצים. ושימו לב, ככל שהוא יותר תמיר, תמירות הולכת וגדלה, נשאר לי פחות ופחות מהתסבולת המקורית. וכמו שאנו רואים, עקום A נותן תוצאות יותר טובות מ-B, שנותן יותר טוב מ-C, שהוא יותר טוב מ-D. אז ככה שנדע, לא נשכוח תמירות יחסית מול איזה עקום קריסה אנחנו נמצאים, צריך תמיד לדעת את זה. אז זה פתרון של טבלאות למציאת מקדם הפחתה של קריסה. מה אתם אומרים? עד לפה נשמע קליל, קשוח. טוני, אבל איך אני יודע אם אני ב-A, B, C או D? כאילו, אני מחשב את לפי טבלה 6.2. טבלה 6.2. טבלה 6.2, אתה רק בודק, כן, נגיד יש לנו פרופיל מאורגל I, גובה מול הרוחב גדול מ-1-2, T פלנץ', סביב ציר החלש, הייתי הולך לעמודה של עקום B. סביב ציר החזק, הייתי הולך לעקום A. סבבה, אבל למה ראה לנו A0 שם? לא, זה תלוי, כי זה פחות נפוץ, אז לא עליהם כוח. לא עליהם כוח. אז הם עשו את זה לפי מה שנפוץ לעמודה הזאת. זהו, אז זה בעצם הפתרון הקלאסי. עד לפה נושא של עמוד, מוט בודד במבנה שקורס. יש עוד משהו שאנו רוצים קצת לדבר עליו, שזה מסגרות. במסגרות יש לנו התנהגות קצת שונה. כן, כי מצד אחד זה עמוד שקורס, אבל מצד שני הוא גם, יש פה עוד איזה קורה שגם מתכופף יחד איתו, אם זה כזאת רשת של עמודים וקורות. אז כדי לקבל בטן, כל המבנה צריך לקבל עיוות מסוימת. ומה מיוחד במבנה הזה? יש לו סמכים אופקיים. זה נקרא מסגרת מוחזקת צידית. יש לו סמך אופקי. זה יכול להיות סמך חיצוני, כמו קיר שדרכו אנחנו תופסים את המסגרת, או שזה יכול להיות נגיד כמו מזבח, נגיד יש פה מוטות אלכסונים שבעצם הם מחזיקים את עצמו, הוא מחזיק את עצמו ולכן הוא באמת לא זז לצדדים,
ואז זה נקרא מסגרת צילית. אז שימו לב מה מיוחד, מה מאפיין אותו. כל קטע, או שהוא בוכה או שהוא מחייך. בין אם זה, כן, עמוד או קורה. לעומת זאת, יש את ידידנו, מסגרת לא מוחזקת צילית, אין לו סמכים אופקיים. זה כמו זיז כזה. ואי אפשר לשים פה סמך קבוע, אין עם זה בעיה, למטה. כי אם המסגרת עכשיו מנסה, כן, יש טיפה, מישהו דחף אותו טיפה ימינה, מה יקרה לו? אז יהיה לנו פה עכשיו קטע שהוא מחייך פה, וקטע שהוא מחייך פה. יש פה בעצם, בכל מקטע עכשיו, יש פה קטע שהוא מחייך ככה, קטע שהוא מחייך ככה. כן, יש פה עכשיו, בתוך כל מקטע יש נקודת פיתול, בין אם זה עמוד או קורה. אז פה זה כבר קצת שונה, כי פה הוא צריך לזוז הצידה, פה הוא מתחיל לזוז גם הצידה, אז זה קצת יותר מסוכן. זה מסגרת לא מוחזקת. באנגלית יש לזה כמה מילים שאפשר לקרוא לזה, שזה שתי מושגים שונים שאני רוצה עוד רגע להגדיר אותם. יש נושא של sway, תזוזה, ויש נושא של braced, שזה כמו הקשחת אלכסון כזה. הכנתי טבלה כזאת, שאולי יעזור לנו להבין את זה. בואו נסתכל. הרעיון של braced, אני רוצה להסתכל על המילים באנגלית, braced או unbraced. braced זה מישהו שהוא כן תמוך או נטמע, מישהו תומך אותו. braced frame יכול להיות לי מזבח בתוך המבנה, שהוא בעצם מחזיק את המבנה שלנו. כלומר, יש לי חיסום פנימי לתזוזה. זה יכול להיות גם חיצוני, כן? אם אני שם פה איזה קיר שדרכו אני תופס את המבנה, אז זה גם בסדר, אני מקבל למבנה שלי סמך אופקי. זה braced frame, מבנה עם תמיכה רצינית, כן? unbraced frame זה מסגרת רגילה שהמסגרת צריכה להחזיק את עצמה. כן, כמו מסגרת שכן עשו ריתוך בפינות, אבל הוא מחזיק את עצמו. זה נקרא unbraced frame, כלומר זה נקרא לזה תמיכה פנימית או חיצונית. זה המילה braced. תמיכה אופקית פנימית או חיצונית. אוקיי. sway או non-sway, sway זה כן לזוז. אז זה תלוי. אם שמתי מוט מזבח, שזה קשור ל-braced או unbraced, זה נגיד braced כרגע. אבל אם שמתי פה מוט דק, הוא לא יצליח לעצור את המבנה. אבל, אז כשיש לי תזוזה יחסית גדולה, זה נקרא מבנה מסוג sway. ופה צריכים להתחשב בתופעות מסדר שני. שזה קצת, זה בעצם רלוונטי למבנים שאין להם תמיכה אופקית, שהם מתחילים לזוז הצידה, אז קורה שם תופעה של הפי דלטה, כן? הכוח הנהיר קצת מקבל אקסנטריות, ואז הוא מוסיף עוד טיפה מומנט למבנה. אז זה מבנה שהוא סווי, הוא זז, ככה, הוא עף לנו. אבל זה יכול להיות אותו מבנה, אם המוט הזה הוא ממש קשיח, אז הוא לא ייתן למבנה לזוז, הוא כאילו מהווה לי סמך אופקי למבנה. אז יש לי מקרים גם, שהברייסט, הוא לא מצליח למנוע את הסיבוב, אמנם יש לך תמיכה אלכסונית, אבל הוא לא מספיק חזק. אז המבנה יזוז הצידה. צריך להשב תופעות מסדר שני, שזה הפי דלטה. או יש מקרים, שזה המצב האידיאלי, שיש לי מבנה שהוא ברייסט בצורה חזקה, ולכן המבנה לא יזוז הצידה. זה הרעיון. אוקיי, רגע, פה יכול להיות שזה קפץ לי. זה לדעתי אמור להיות פה. כן, כי אם אין לי תמיכה פנימית או חיצונית, איך הוא לא יזוז? כן, בקיצור, אז יש פה כמה קורדינטות
בעייתיות. כאילו הכוונה של מה שבאים פה, אם יש לנו תמיכה אופקית והוא זז, כנראה קשיחות נמוכה לקושרת הזאת. אם הוא braced והוא לא זז, זה הכי טוב. אם אין לנו תמיכה והוא זז, זה הגיוני. לא שמנו את התמיכה, מבנה אף לך. הנה, זה כן נכון, כן, סליחה. אם אין לכם תמיכה והוא לא זז, כנראה המסגרת, או מסגרת הוא כנראה יש לו אינרציה מספיק חזקה בפני עצמו, שהוא פשוט לא יכול לזוז, הוא מבנה כל כך, כמו קיר כאילו, הקיר הזה מעמודים וקורות כבר דומה לקיר אמיתי כמו מבטון, שהוא באמת לא יזוז לשום מקום. אז זה ככה כמה משחקי מילים. למה זה חשוב לנו? כי אנחנו נצטרך בסוף לזהות האם המבנה שלנו מוחזקת או לא מוחזקת. מסגרת מוחזקת יש לו סמך אופקי, מסגרת לא מוחזקת אין לו סמך אופקי. שוב, לרוב כן, יגידו לכם מה סוג המבנה, כדי שלא תצטרכו לנחש, כי כן, אנחנו צריכים נתונים על הקשיחויות וכו', כדי שנוכל לקבל אינדיקציה אם מאוזז או לא, אז בדרך כלל יגידו לנו כבר. אז מבחינה זאת לא צריך לדאוג. זה בעצם כמה שקופיות האחרונות לתיאוריה היום. אז בשביל זה אני רוצה להסתכל פה על איזה מקטע של שיטה, מי שפיתח אותו זה ווד, שיטת וודס. כן, שלא יהיה בעיות של זכויות יוצרים. ווד המציא את השיטה הזאת. כן, יכול להיות שזה להתחלה זה נראה קצת מסובך, אבל אל תדאגו, הכל פה כיף ופשוט. זוכרים שלנו את המקרים הקלאסיים של הקיים פה? הנה. המקדם של ה-L, האם הוא 1 או חצי או 0.7 או חצי או 2. אני רוצה לחשב את ה-K למקרים כלליים, כאשר זה לא בדיוק ריתום, וזה לא בדיוק קצה חופשי, וזה לא בדיוק סמך, אלא משהו בין לבין. מה עושים במקרים כאלה? אז זה השיטת ווד עוזר לנו לפתור. אנחנו צריכים לחשב כמה מקדמים. אנחנו בעצם בודקים יחסי קשיחויות. זה הולך ככה. אני אסביר את זה אם צריך כן כמה פעמים, כי אני אשתדל להיות כמה שיותר ברור. תנסו לזרום. גם אם זה לא מובן פעם ראשונה, אל תדאגו, נסביר עוד פעם. אני פעם אחת מראה את כל התהליך, ואז אני חוזר. כי קשה לקלוט את זה בפעם הראשונה, אז אני אעשה את זה פעם אחת כזה, שמי שקולט מה טוב, מי שלא נעשה עוד פעם, אל תדאגו, תזרמו בינתיים. מקטע של עמוד שאני בודק, נמצא נגיד כאן. האינדקס שלו זה C, קולום, עמוד שאני בודק. ואני רוצה לבדוק, בקצה העליון שלו, שלזה אנחנו נקרא צומת מספר 1, פה בצומת הזאת, אני בודק מה היחס קשיחויות של הרכיבים האנכיים מול רכיבים אנכיים ועוד אופקיים. הנוסחה לצומת הראשונה, נקרא לזה, כן, אין ארוכה כזאת אתא, שווה ל, קשיחות של העמוד, במקטע הנבדק C קראנו לו, ועוד קשיחות העמוד שמתחבר אליו באותו צומת אבל מלמעלה. אם יש אותו, נכתוב פה את הערך. אם זה סוף המבנה והוא לא קיים, אז הוא לא קיים, מוחקים אותו. חלקי, מה שכתוב למעלה, ועוד תרומה של קורות. מה הקשיחות של הקורות שבאים מהצד האופקי? לצומת הראשונה. זה הולך ככה. KC זה העמוד הנבדק. K1 זה מעליו, בצומת העליונה. K1 זה צומת
עליונה, אבל משמאל, הקורה שבאה משמאל, ו-K1 צומת עליונה, מימין 2. זה האינדקסים. אני בודק, לסיכום, עמוד שלי ועוד עמוד מעליי, חלקי עמוד שלי עמוד מעליי ועוד קורס משמאל ומימין לאותו צומת אחד. אותו תהליך עושים בצומת התחתונה. צומת השנייה. אני לוקח את העמוד שלי ועוד העמוד שבא מתחתיו, זה כבר אינדקס 2 כי זה צומת 2. חלקי, הנה, את השתיים, הנוסח שלו ככה. עמוד שלי ועוד עמוד שמתחתיי הפעם, חלקי מה שהיה לנו למעלה, ועוד מה התרומה של הקורות שבאים אלינו. אני מזכיר, 2 זה צומת 2, 1 זה משמאל. 2 זה צומת 2, 2 השני זה מימין. אני מתחשב בתרומה של הקורות לצומת שלי. מצאנו את שתי האתות האלו, אנחנו יכולים להתקדם לשקופית הבאה. רק שאני רוצה עוד להבהיר מהו המקדם K של הקורות. K של הקורות זה מדבר, זה בעצם לא רק האינרציה חלקי הגובה, כן? או אינרציה חלקי, כן, אורך כאילו של הקורה. לא רק, אלא יש פה עוד מקדם. מקדם נוסף KIJ. מאיפה מוצאים את KIJ? כן, שוב, עוד פעם, זה לפי אינדקסים, לכל צומת, יש את כן, צומת 1 או 2, מ-left או מ-right, מימין או שמאל, כן, זה האינדקסים של ה-K, יש לנו פה בדיוק 4 K, הכוונה לארבעתם. לכל אחד מהם יש מקדם K נוסף, K קטן קראתי לו. מוצאים אותו מטבלה 7-2. שוב, זה לא בדיוק מהתקן, כן, זה שיטה עמוד, זה מהספרות, שיטה הזאת מהספרות, ולכן הטבלות האלה לא נמצאים בתקן. מי שרוצה, מומלץ להדפיס את כל המצגות, ומי שלא, אז תדפיסו את העמודים הרלוונטיים. או שתכתבו את הנוסחות איפשהו שלכם מסודר. עכשיו, מה זה המקדם K? פה נצטרך טיפה ריכוז. יש לנו קורות במסגרות מפלדה. יש לנו קשיחות מוקטנת או מופחתת של קורה בעקבות לחיצה צירית. אם התמיכה שלי מהצד הוא הווה גם כוח צירי, בנוסף כן, בנוסף, כן, יש פה פתאום איזה כוח שהוא צריך גם להתמודד איתו, אז הוא יכול פחות לעזור לי. יש לי פה אותם מקדמים, פשוט 1 פחות 0.4 פעמים. N זה הכוח הצירי שיש על הקורה, ו-NE, מי זה? ידידנו אוילר. אז זה בעצם כמו מקדם הפחתה, שילוב הטרחות. ו-C זה בכלל קורות במסגרות פלדה עם רצפת בטון, ואז האם הוא סווי, האם הוא לא זז, נון סווי או סווי, האם הוא מסגרת שזזה או לא זזה. אני כבר אומר, אנחנו לא ניתקל בזה במסגרת הקורס. זה סביר להניח שלא נוסיף עכשיו יותר מדי בלגן. רוב הסיכויים שעם מי שאנחנו נעבוד, יהיה הטבלה הזאת. ולכן, זה מה שחשוב לנו שנבין. אז אני אדבר על הטבלה ברשותכם, השמאלית. כן, רק חילקתי את הטבלה, כן, לשתיים שיכנס לי למסך. בואו נסתכל עליו. כתוב לנו כאן, conditions of a rotational restraint at far end of beam. מהו המצב של החיסום לסיבוב בקצה הרחוק של הקורה? אני רוצה להציג אפילו להראות את כל אחד מהמקרים האלו. בואו ניתן להם שמות. זה יהיה 1, 2, 3 ו-4. מצב ראשון, far end, קצה רחוק, fixed, זה ריתום. כלומר, הקורה שלי, בקצה הרחוק, לא בצומת שלי, בקצה הרחוק,
רתום. זה מקרה ראשון. מה יהיה מקדם K? 1. הוא לא מסתובב, זה האידיאלי. הוא זכה במקדם המלא. זה המקור. מה עוד? פינד. מה זה פינד? at far end. פין זה סמך קבוע. שוב, זה אפשר... בעצם שהוא יכול לקבל, כאילו, שהוא לא יכול לקבל מומנט. כן, הנה, יש פה פרק. הוא לא מונע סיבוב, הוא כן עוזר לנו. כן, אם אתם רוצים, אני אצייר פה רגע קו אלסטי עקרוני. נגיד שקיבלנו פה בטן על העמוד. אז הבטן, אם לא היה פה סמך, אז הקורה היה פשוט זורם איתו. אם לא היה פה סמך, הקורה היה זורם איתו ככה. אבל מה לעשות? יש לנו פה ריתום, אז הוא חייב להתחיל ממשק אופקי, ורק אז הוא יפגוש אותנו. מה לעשות? יש לנו פה סמך, אנחנו חייבים לחזור אליו, צריך פה איזו ריאקציה שמושך אותנו למטה, נכון? אז מה לעשות? אנחנו מקבלים פה, כן, מקבלים פה התנהגות כזאת. זה הכוונה. בסדר? הבנו את הרעיון? כן, תודה. אז לכן זה בעצם בא רק לטובתי. אם יש פה סמך או ריתום, ריתום זה עוד יותר טוב, כן? עוד יותר קשה לכופף את הקורה שלנו. מה עוד יש לנו? 3. Rotation as at near end. Double curvature. תסתכלו. זה, אם עכשיו התחלתי לסרט בכחול, אז אני אתן פה גם כן. נגיד שזה אותו דבר, אני שוב לא מדייק עכשיו 100% בחוקים של של הקו האלסטי, אבל מתי זה יכול לקרות? שהזווית שיש כאן זהה ממש בקצה השני. מתי זה קורה? שהזווית הזאת אלפא שווה לאלפא, אבל ממש רק כאשר אני עושה ככה. רק כאשר הקו האלסטי שלי הוא עושה סיבוב כזה. כן? שראינו את זה באיזה סוגים של מבנים. לא מוחזקת איפה ראינו צדדית? התנהגות כזאת? לא מוחזקת לא בדיוק. צדדית? sway frame, זה מסגרות שהן זזות הצידה. איך קראנו? לא מוחזק, בדיוק, sway. מסגרות שהן זזות, או מי שרוצה לא מוחזק. לא מוחזק. יש פה, שימו לב, double curvature. כתוב פה double curvature, שימו לב. יש פה פעם הוא מחייך, ופעם הוא לא. זה סיבוב כפול. ויש לנו, רגע, איך קראנו למספרים? בואו ניתן להם גם שמות. זה היה דוגמה 2, זה היה דוגמה 3. ובואו ניתן פה גם דוגמה 4. דוגמה 4, rotation equal and opposite. זה גם single curvature. כן? מה זה בעצם יכול להיות? זה non-sway, כלומר מוחזקת. בואו ניתן לו גם איזה סקיצה. כאשר אנחנו מקבלים תמונה כזאת, והוא ימשיך כמובן לצד שיש פה, נגיד גם פה יש פה איזה מסגרת כזאת. אני עכשיו לא הקפדתי על הכללים בדיוק איך לסרט את המסגרת, אבל הרעיון הולך ככה, שיש לנו פה זווית, ביחס לאופק אלפא, ופה בצד שני, זה כאילו מתחת לאופק. כלומר, אם זאת אלפא, אז פה זאת מינוס אלפא. וכאן זה היה בדיוק הפוך. כאן כשהיה לנו אלפא, אז היה לנו פה גם אלפא. שניהם אותו אלפא. אז זה ההבדל בין 3 ל-4. אוקיי? ואז המקדם הוא, אז אין פה 1, 0.75, 1.5, 0.5. ומי שרוצה משהו הכי כללי,
אז אנחנו צריכים כן לעשות אנליזה, להשב מה הזוויות, כן? נגיד שסובבתי פה, נגיד שסובבתי פה. מכאן לכאן, תטא. זה הצומת הנבדק. וזה הצומת בקצה השני. אם אני מסובב פה את הצומת, ונגיד שסתם, אני רוצה, נגיד, לצורך הפשטות, אני אשים פה, יודעים מה? קבלו ביטול. בואו ננצל סרטוטים שכבר קיימים לנו. בואו ניתן פה, אני רוצה להמחיש את הנוסחה הכללית. ניתן פה רגע זווית אלפא. אם זאת אלפא, איך נקרא פה לא אלפא, נקרא לו תטא. זווית בצומת שלי, קרוב אליי. תטא B, כן? אז תטא B. תגידו, אני רוצה לבדוק, אני רוצה ברשותכם לבדוק משהו קטן. אם אני שם מומנט על קורה לשתי סמכים, איך נראה קו אלסטי שלו? ופה אני צריך קצת עזרה שלכם. למה שווה תטא A, למה שווה תטא B בחוזק. אם יש לי מומנט מרוכז, מה הזווית בקצה של המומנט שלי? מישהו זוכר? זה לא חצי בדיוק. זהו שאני לא זוכר את המספר, אבל באמת יש ביניהם קשר של פי 2. פי 2. כלומר, אם נרצה להגיד, תטא B שווה לתטא A חלקי 2. אוקיי. אז אני רוצה רגע לבדוק את הנוסחה הכללית. נוסחה הכללית אומרת ככה. מקדם K קטן שווה ל-1 ועוד. חצי ממה? זווית הרחוקה, אצלנו זה היה תטא A חלקי 2. כן, שמתי אותו כרגע ככה. חלקי, אני עושה כפול 1 חלקי, תטא A. תטא A שלי זה תטא A. רק מה אני חייב להקפיד? שאם אחד מסובב נגד כיוון השעון והשני מסובב עם כיוון השעון, מה אני חייב להוסיף בסימנים? מינוס. מינוס. כלומר, זה שווה לכאילו מינוס שלו. אז לא משנה אצל מי נשים את המינוס, נגיד נשים אצל אחד מהם. בואו רגע נראה מה יוצא פה. וכמובן פה כל זה צריך להיות כפול ב-I חלקי L. מה המקדם הזה פה נותן? 1 ועוד... רגע, זה מצטמצם בכלל. תטא A אף, עם מה נשארנו? שווה ל-1 ועוד חצי כפול, 1 חלקי 2 כפול מינוס. 1 מינוס חצי בריבוע, כמה זה? רבע. כמה זה נותן? 0.75 I חלקי L. כן, שזה יהיה מדויק, I חלקי L, שלא נשכח את זה, אז תיקח. תסתכלו. האם שמתם לב שזה בדיוק מה שקיבלנו, כאשר יש לנו סמך בקצה. כלומר, הנוסחה הכללית כמובן עובדת, אבל מה היסרון? אתם צריכים להשב לי אותו. מי שיודע להשב לי מה הזוויות פה בצמתים, אין בעיה, אני אגיד לכם בדיוק מה K שווה. אבל שוב, ה-K הקטן, זה המקדם של הקורה. ולכן, אני יכול כבר להגיד שגם את זה, לא היה לכם עכשיו במבחן, אנחנו לא נגיד לכם, תחשבו מה זווית שהצומת הסתובבה, מה שיכול להיות במבחן, וזה מה שגם עשינו בתרגול במשך הסמסטר, אומרים לנו האם זה סמך, האם זה מסגרת, האם זה ריתום, ומה המפתחים ומה החתך, ואנחנו יודעים להשלים את המידע
מעצמנו. בסדר? זה הרעיון. אז נגיד שמצאנו את הקיים, כשמצאנו את הקיים הקטנים, זה אומר שיש לנו גם את הקיים הגדולים של הקורות. ונשאר לנו שלב אחרון, זה להציב מה המספר, מה יוצא לנו את האחד ואת השתיים. מה היחס בין הקשיחויות של העמודים בצומת, חלקי עמודים פלוס קורות בצומת. זה אחד. מה היחס בין הקשיחות של העמודים, חלקי עמודים ועוד הקורות בצומת. כל אחד עם הקורות, לא לשכוח את המקדמים האלו, שאנחנו צריכים לזכור לשים אותם, כאן. כשיש לנו שתי המספרים, את האחד ואת השתיים, אנחנו הולכים לגרף הבא, ופה זה רק לקרוא גרפים. כשיש לנו מסגרת מוחזקת, אנחנו מצפים שה-K שלנו יהיה בין ריתום, כי אם זה קשיח אינסופית, שואף לאינסוף, אז הוא לא זז. אם זה קשיח שואף לאינסוף, הוא לא זז, אז קיבלנו התנהגות של ריתום, שזה חצי. אפשרות שנייה, אם זה ספגטי, קשיחות אפס, אבל אנחנו לא זזים הצידה, אז זה התנהגות של סמך, ושם אנחנו מקבלים 1. כלומר, אנחנו באמת מצפים שה-K שלנו יהיה בין 0 ל-1. לא 0.5 ל-1, כן, זה התכוונתי. מה זה אומר? בואו נציב את הערכים, בואו נעשה ניסוי. ציר X נקרא צומת 2, ציר Y נקרא צומת 1. אם יצא לי, כן, אני מזכיר שזה קשיחות של העמודים חלקי קורות. או כאילו עמוד פלוס קורה, כן? אבל הרעיון, אם הקורות קשיחות אינסופית, יהיה לנו משהו חלקי אינסוף, זה 0. אז נגיד זה קשיח אינסופית, אז אנחנו בכיוון Y, אנחנו ב-0. ונגיד בצומת השנייה, אנחנו גם כן קשיחים אינסופית, כלומר, משהו חלקי אינסוף זה 0. אז גם פה אנחנו 0. ריתום, הולכים לקורדינטה. זה קורדינטה x פסיק y, אנחנו נוחתים פה. איפה אנחנו פוגעים? בקו של 0.5. כלומר, ריתום, גם כתוב פה, ריתום, זה נותן 0.5. בואו נסתכל על נקודת קצה אחרת. צד אחד נשים ריתום, צד שני נשים פרק. כן, יותר נכון לשים את זה הפוך, כן, שהריתום דווקא ברצפה, זה יותר מציאותי. ריתום, פרק. בואו נראה את המצב הזה. שמנו ריתום פרק, בואו נראה מה קורה לנו. אז נגיד צומת עליונה זה פרק. פרק, מתי מקבלים פרק? כאשר יש לי 0 בקורות. כשיש לי 0 בקורות, יש לי עמוד חלקי עמוד. מה זה נותן לי? 1. אז פינד, כתוב פה גם, זה פרק. ובצומת התחתונה יש לנו פיקסט. פיקסט זה כאן, ב-0. אז איפה אנחנו? אנחנו צריכים ללכת 0 ב-X ו-1 ב-Y. על איזה עקום אנחנו נוחתים? על העקום הזה. ואיך קוראים לו? 0.7. זה ריתום סמך. ומה קורה אם אנחנו במצב, אני מראה קודם כל את נקודות קיצון. אם אנחנו עכשיו עמוד חלקי עמוד בשתי הצמתים, שזה פשוט סמך. כן, עמוד חלקי עמוד, כתרומה של הקורות, שניהם 0, 0, 0, 0. מה אנחנו מקבלים? סמך, הולכים עד הסוף בציר X, עולים עד הסוף ציר Y, באמת, K שווה ל-1. אז מה קורה במצבי ביניים, שזה השיטה, זה החלק העיקרי של השיטה? נגיד שיצא לנו פה, שבכיוון X יש לנו צומת העליונה, נגיד יש לנו טיפה ריתום, וצומת התחתונה יש לנו הרבה ריתום. מה זה אומר? את האחד, יש לנו קצת ריתום, לא ריתום, יש לנו קצת ריתום, נגיד 0.8. אנחנו יותר קרובים לפין, סמך. ולמטה, אנחנו ממש קרובים לריתום, נגיד 0.2. זה כמה אנחנו קרובים לריתום.
איפה אני מוצא מה תשובה סופית? אנחנו מוצאים את המפגש של שתי הקווים, זה קורה כאן. זה הנקודה שאני רוצה. אבל אני לא נחתתי על שום קו, אז אי אפשר לעשות פה איזו אינטרפולציה קטנה. אנחנו צריכים את הערך באמצע. קו התחתון זה 0.675, קו העליון זה 0.7. איפה אנחנו? איפשהו. בין לבין. אז אפשר לעשות ממוצע, במקרה שלנו נעשה ממוצע ביניהם, יוצא 0.689, 0.68, 0.9, משהו כזה. 8.5. וזה יהיה התשובה הסופית ל-K. שוב, זה סעיף אחד, או זה תת חישוב בתרגיל, כן? כל התהליך של החישוב של המקדם K, למה זה בכלל משמש אותי? זה משמש אותי בשביל החישוב של ה-L קריטי. ומשם אני כן צריך להמשיך את תהליך הרגיל של החישוב של הקריסות רגילות וכו'. ואותו רעיון יש לנו גם, שוב, זה אותו שיטה, אותו רעיון, גם למסגרות לא מוחזקות. אבל פה ה-K יצא בהכרח גדול מאחד. תיאורטית הוא יכול להגיע לאינסוף, כי תלוי אם הוא זיז, שהוא זז עד אינסוף, כן, אז זה הרעיון. אז פה פשוט תלוי, אם אנחנו בריתום, אז המקדם הוא באמת אחד. למה זה דומה? ריתום, סלייד, כן? וזה מה שאמרתי, שיש לפעמים הבדלים קצת בין הספרויות, זה לפי שיטת וודס, ולפי הספרות שראינו פה, הם נתנו דווקא לסכמה הזאת 1.2. לכן אמרתי שבעיקרון יש פה קצת הבדלים בין הספרויות. שוב, אני משתדל להראות שלא תהיו מופתעים, פתאום אתם רואים שמישהו לקח 1.2 במקום 1. אז בדרך כלל זה די ברור בהנחיות, יגידו לכם, אתם תשימו לב, יגידו, תחשבו לפי שיטת ווד את המקדם. לפי ווד, ריתום סלייד, כמו שראינו עכשיו, ערך יוצא, רגע, הנה, ערך יוצא 1, לא 1.2. אז זה משהו שהיה לי חשוב להבהיר. שוב, מה קורה במצב שני? נגיד שהקורות בקושי תורמים לנו. תחשבו על זה, אם הקורות לא תורמים לנו, איזה סכמה זאת? מה אתם אומרים? אם אין לי פה קורות שמונים שום סיבוב, מה יקרה לעמוד שלנו? הוא יכול להסתובב ככה. מה זה? ליפול. אז תיאורטית הוא יכול ליפול, זה המשמעות של האינסוף. אבל שוב, לא ייתנו לכם עכשיו, לא ייתנו לכם תרגיל שעמוד שאין לו קורות, כן? אז זה לא, גם כן, לא צריך לדאוג, לא יהיה מצב כזה, כן? יהיה לכם, אם יש תרגיל כזה, אז יהיה לכם פה איזה קורה, וזה לא יהיה מספגטי, זה יהיה מפלדה, אז כן יהיה לו איזו התנגדות מסוימת, שלא תגיעו פה, כן, לאינסוף, אלא תעצרו איפשהו, תמצאו את הערך. זה נגיד ריתום זיז, אמור לתת לנו משהו כזה. בואו נראה אם זה הגיוני. ריתום, נשים צד אחד ריתום, צד שני. כמו, כן, כמו, שוב, הסמך, הכוונה לסמך נייד כזה, כן? כי יש לנו, הוא יכול לזוז אופקית. אז ריתום סמך נייד, מה זה דומה? זה כמו זיז, אף אחד לא מונה את התזוזה האופקית, זה זיז רגיל. אז אנחנו באמת נוחתים בקו של 2. אז באמת, יש פה היגיון מאחורי הדברים האלו. וזהו. הדבר האחרון, רק בשביל הסוף, אני רוצה לדבר על תמיכות. הרעיון הכללי שלהם, יש פה, כן, יש פה הסברים מלאים, לוקחים בטן התחלתי, אין קורה מושלמת ישרה, תמיד יהיה לו איזה בטן התחלתית, כן? תזוזה התחלתית, כמה? גובה הרכיב חלקי 500. כן, כפול, כן, מקדם אלפא, אבל אם ניקח כאילו את המצב הקלאסי, אז פשוט ניקח n חלקי 500, זה כאילו הסטנדרטי.
ויש פה כל מיני הסברים, אבל ראיתי מקום שמוצא שיטה קצת מחמירה, אבל אני אוהב אותם דווקא, שהם אומרים ככה. אם רוצים להחמיר, תעשו את הדבר הבא. מה ההגדרה של תמיכה צידית? היה לי עמוד. ואני רוצה לדעת, האם זה סמך אופקי עבורי, תמיכה צידית? אני יכול לעשות את הבדיקה בצורה כזאת. אם עכשיו הסמך לא זז יותר מדי, כמה זה יותר מדי? נקרא לזה דלטה. אם הדלטה שלי קטנה מ-L חלקי 2000, אז הוא לא זז הרבה, זה באמת תמיכה אופקית. עכשיו, מה הבעיה? או מה השאלה? יש לי L חלקי 2000, אני יודע כמה מותר לי לזוז, כלומר, תזוזה קטנה. אם התזוזה שלי קטנה ממנו, הכל בסדר. איך אני מחשב כמה הסמך שלי זז? תלוי בסמך שלי. אם הסמך שלי הוא מוט, אם הסמך שלי הוא מוט כזה, מה זה אומר? נגיד שיש לו פה סמך אמיתי, אז אני צריך לבדוק. כשהיה לנו פה בטן, והמוט מנע מהבטן להיווצר, בהכרח המוט קצת לחץ על הבטן כדי שהוא לא ייווצר פה. או שהבטן קצת לחץ על העמוד. למה זה שווה? אנחנו אומרים שאם יש לנו פה כוח NED, אז אנחנו אומרים, מתוך הלחיצה בעמוד, 2% מ-NED זורם גם הצידה. זה כאילו העוצמה בו הבטן לוחץ לצדדים. אז מה שנשאר לי לבדוק, האם העמוד שלי פה דלטה של העמוד, שזה 2% NED, כוח צירי, N, נקרא לזה L קטנה, NL חלקי EA. האם בלחיצה העמוד שלי מתקצר יותר או פחות מהערך המותר? זה יהיה הבדיקה שלי. בדיקה ראשונה, זה מטעמי תזוזות. האם בכוח של 2% מהכוח הצירי, התמיכה הצידית שלי מתקצר יותר או פחות מהמותר? אם הוא פחות מהמותר, מעולה, מבחינת התזוזות זה תקין. אבל לא לשכוח לבדוק, האם העמוד תמיכה תקרוס, או שהוא יודע להתמודד עם העומס בפני עצמו? זאת השאלה. אז בואו נראה איך אנחנו מבחינת זמנים, כי בעיקרון פה סיימנו את הדוגמאות של התיאוריה. השאלה אם יש לי פה איזה תרגיל, נראה לי שאני לא, יש פה כאילו כן, יש פה סדר פעולות לחישוב של קריסה, דיברנו על זה, סדר פעולות לחישוב של תמיכה צידית לעמוד, אבל יש פה תרגיל קטן שלא פתרתי אותו מספרית, אני אולי כן רוצה לפתור אותו בהזדמנות ואז נעלה את זה, או שנעשה מתישהו אפילו איזה, אם אתם רוצים, חבר'ה של המילואים, נעשה איזה שעות קבלה מתישהו ונפתור את זה ביחד. או שאם אתם רוצים, אתם יכולים להתנסות לפתור את זה בעצמכם, אני רק אגיד את הרעיון. יש פה כוח, נקרא לזה N או P, ויש פה כוח P. יש פה שתי חלופות. חלופה אחת, שימו לב, זה מגניב. חלופה אחת, יש לנו פה תמיכה צידית, כן, סביב ציר החלש של העמוד. אנחנו אומרים, כאילו עליהם פועל כוח של 2% מ-P. ואז איך הקורות, שתי הפרופילי U האלו מונים את התזוזה? על ידי כפיפה. לעומת זאת, אם יש לנו פה 2% מ-P על העמוד, איך הוא מונע את התזוזה?
על ידי התקצרות. פה זה התקצרות, פה זה... כלומר, אם יש לי עמוד בכיוון הבטן שהולך להיווצר, אז העמוד הוא צירית לא שומעים אותך. טוב, אני רואה שהיה לי פה איזה בעיה של קליטה. את התרגיל בסוף, בואו נעזוב אותו בינתיים. אולי אנחנו נקבע איזה פעם של איזה שעות קבלה ונפתור את זה ביחד, או שאני אפתור את זה בעצמי ואעלה לכם את הפתרון או משהו כזה. חבל הזמן. עוד רגע אני צריך גם להתחיל את ההרצאה הבאה, אז נהיה לי בואו נעצור פה היום. את הדוגמה נמצא לנו זמן, נעשה את זה בהזדמנות, בסדר? סגור. תודה רבה, טוני. תודה רבה רבה לכם, שיהיה לכם חנוכה שמח, חודש טוב, להתראות. תודה רבה, טוני. תודה רבה, טוני, להתראות. בשמחה, להתראות.